אוקיי, עכשיו אנחנו עומדים לשים את ה... כמה תלמידים אתם? 5 תלמידים עם שרון בכיתה שתלמד אותם היסטוריה. נראה מי יהיה התלמיד האחרון שיוכל להישאר בלי שיעוף מהכיתה. שרון, את מוכנה? אני מוכנה. פולין ויהודי פולין בתקופה של שתי מלחמות עולם. לאחר מלחמת העולם הראשונה החליטו חבר הלאומים להקים את פולין החדשה. אשר תהיה דמוקרטית. תפעל על פי חוזה המיעוטים. לשטחה התווספו שטחים מגרמניה, רוסיה ואוסטרו-הונגריה. היא קיבלה פתח לים, נמל דנציג. פולין החדשה הייתה צריכה להתמודד עם קשיים רבים בתחילת דרכה. מרון, טוב מרון צא. מה? למה אני? כי אתה דיברת עכשיו. נתי דיבר איתי, הוא ניסה לשכנע אותי לשחק פה, אבל אני לא רציתי ללמוד. ואז המורה פשוט באה ופשוט היה בא לה להעיף אותי. היא הוציאה את מרון. מה זה טוב? אפשר לקפוץ אותה מציאה. קיצר, אמרתי לה שאני רוצה לצאת, הוציאה אותי החוצה. המורה זה לא מרון דיבר, זה אני דיברתי. לא מעניין, זה רוצה גם אתה. קושי ביטחוני. מיקומה של פולין הוא על רצף שטח טריטוריאלי שממוקם בין גרמניה במערב. שירה, אופי החוצה. אופי החוצה. אמרתי לך אופי החוצה! מה, אבל למה? אני אמרתי לך אופי החוצה! טוב, אני פשוט ציירתי. וזה שלמורה יש בעיות ולא מבינה מה זה אומנות. אז אתה יודע מה? כאילו, וואלה, תוציא אותי, זין. כאילו, אני אפציץ כאילו בבגרות שלי וזה. טוב. ישבתי, קראתי עיתון. פתאום אתה מתחיל להציק לי. בשביל להתמודד עם קושי זה, פולין מסרבת לצרפת בת בריתה היחידה, אשר מסרבת לבוא לעזרתה. בזמן שהעסוקה בבניית קו הביצורים שלה משנה. פולין מבינה שצרפת רחוקה ולדאוג לאינטרסים שלה, ולכן עוברת לנהל. פולין החדשה נאלצת להתמודד עם קשיים מדיניים רבים. חוסר יציבות בשלטון. הדמוקרטיה נכפתה על העם ולא התעוררה ממנו, אל תדאוג לאינטרסים שלה. ולכן עוברת לנהל משא ומתן עם גרמניה. וחותמת עם ההסכם שלום ל10 שנים. קשיים מדיניים. והוא לא, הוא ממשיך להציק לי. אז מה אני אעשה? בסוף זרקתי את העיתון. מה זה? דום, אוף מפקה. והמורה לא נורמלית, אז תוציא אותי. מה, זה אשמתי כאילו? זה אנשים. ואז יצאנו החוצה, ומרון האידיוט הזה החליט שהוא רוצה להיכנס לכיתה. טוב, בוא נחזור לכיתה, נו. עזוב, נו, מה, אתה דפוק, עד שכבר יצאנו, מה יש לך? למה? נו, בוא נחזור, נו, מה יש לך? מה תחזור עכשיו? תגיד לי, מה קורה לך, מרון? נו, אני רוצה ללמוד, מה קורה לך? די, מרון, בחייאת די. נו, בוא נחזור. אתה יודע מה סבבה, בוא נראה בשבילך. המורה, אפשר להיכנס? כן, כנס. המורה, אפשר להיכנס גם? לא, תעוף. היא אומרת לי שאני לא יכול לחזור. אז אמרתי לי, אז אני אומר לה, טוב, בסדר. אז היא שואלת לי, מה, אתה מאיים עליי? את יודעת מה, כן, מה, איימתי עליי, למה מי בכלל? ככה? אין בעיה. מה, אתה מאיים עליי? כן. על פולין להעניק שוויון זכויות תרבותי, חברתי ופוליטי. אוטונומיה המיעוטים שבה. חוזה המיעוטים שינה את המעמד החוקי המשפטי של יהודי פולין, שכן מבחינת חוק. מה זה אמור להיות? מה זה? אתה לא יודע מה זה שקט? בסדר, הנה. לא, צא החוצה. לא. צא החוצה. תגידי, אני עומד עם שני תלמידים, העיקר שני תלמידים טובים. חמומוע. טוב, נתנאל ככה קטן. הייתי אמור לקחת את התוכנית הזאת ולא לקחתי בגלל נתנאל. רק כמעט זה לא מספיק, פשוט ככה. על פולין להעניק שוויון זכויות תרבותי, חברתי, פוליטי, אוטונומיה. והותיר להם ללמוד כל הכבוד, אתה ניצחת בתוכנית ריאליטי, כולם עפו, אתה כאן נשארת, כבוד. לא זכיתי. שום דבר. נהדר.
ראיתי עם שירה מציירת שם במחברת, אמרתי, בסדר, יאללה, בוא נסתכל בציורים, תכלס ציורים ממש יפה. עכשיו המורה באה והעיפה אותה, אז סמך מה אני לא יודע. אוקיי. אמרתי לך, עופי החוצה! עופי החוצה! מה, אני כלב? אחר כך באתי מן בתור חבר שלי, אמרתי שיביא לו את העיתון. לדאוג לאינטרסים שלה, ולכן עוברת אליהם. אז היה לו תקף חרדה והוא זר את העיתון. ומורון האיטיות הזה החליט שהוא רוצה להיכנס לכיתה. ברור לך לכיתה, שירה כבר יצא, נועם יצא, חוסר מזל, מה אני אגיד לך? ומרון כמובן, העליל שלי. ומה העליל שלי?